קצר לשאלות, פרופסור לפידוס. אני רוצה לשאול שאלה. אתה יודע, השיטה המחקרית מכשילה אותנו, מפני שאתה מדבר על אשכנזים ואתה מדבר על מזרחים. מה אתה עושה עם כל האנשים שבאמצע? שזה בני תערובת. הבת שלי לא לבנה. היא חומה. אני אנסח את זה אולי רק כרגע ככה, מה שהיא מתכוונת, והאמת שאני גם רציתי לשאול את זה. כל המחקר שדיברת עליו לא לקח בחשבון נקודה שהיא הולכת ומתעצמת כל השנים, 70 שנה של נישואין בין הדתיים. כולם יודעים, אין היום משפחה שאין דבר כזה. קודם תגדיר מה זה מזרחית. שאלה מסוימת, שימו לב. כשאני דיברתי על מזרחיות, אני לא דיברתי על מוצא, אני דיברתי על חוויית חיים. וחוויית חיים לא מטושטשת בנישואים בין הדתיים. חוויית חיים לא מטושטשת בכך שאני עובר ממשפחה אחת למשפחה אחרת, אולי אפילו הרבה פעמים זה יכול להיות מועצה. לכן אני חושב שהקטגוריה שאני משתמש בה היא באמת הקטגוריה המעמדית. יותר מזה אני אומר. קצת לעשות איתי פה, נתתי פה זה תזה אופטימית, נכון? ובואו נהיה קצת פחות אופטימיים. הטענה שלי, הטענה הביקורתית שלי, זה שמול תהליכי ההשתלבות של מזרחים במעמד הביניים, במתפתחים או יכולים להתפתח תהליכי הגזעה. למה הגזעה? הגזעה לא באה, הגזעה זה אומר סימון על בסיס ביולוגי. הגזעה לא באה מתוך הבחנה בין שונים, בין אנשים שונים. הגזעה נובעת מכך שמי שהיה שונה הופך להיות דומה לי. ולכן צריך לסמן אותו. זו הייתה בעצם הבעיה של למשל יהודי גרמן. לכן צריך לסמן אותו. איך אני מסמן אותו? הוא דומה לי. עברנו את אותם מקומות הכשרה, למדנו באותם אוניברסיטאות, ובכל זאת הוא קרוב שרק עכשיו הגיע. זאת אומרת, הוא בעצם הורה חדש בסביבה המרכזית הזאת. ולכן התהליך הכביכול נינוח שהצגתי כאן, הוא לא תהליך נינוח, הוא תהליך מאוד עם עוצמה, עם קונפליקט. אני לא אפתח את זה כאן, אבל היה ספר שכתבנו אני ואורי כהן על ההתמזרחות של מרכז חירות בשנות ה-70. אגב, התברר לנו דבר מרתק, שמי שהביא מזרחים לחירות בשנות ה-70, לא היה מנחם בגין, היה יצחק שמיר. דבר מעניין, דבר מתור עולם, מתור הפרוטוקולים, סיפור מרתק. מה שרצו מזרחים במרכז חירות, מזרחים צעירים, אני לא חבר'ה צעירים, מה שהם רצו, הם רצו לבטל את הוועדה המסדרת. הייתה הוועדה המסדרת. עכשיו, מה הייתה הטענה שלהם? הטענה שלהם הייתה מאוד פשוטה. אמרו, אנחנו לא רוצים להיות שותפים, או מה שאנחנו בעצם, כמו סוג של תחת חסות. אם אנחנו מקבלים את זה בגלל שאני מזרחי, אז עכשיו אתה שם אותי במקום כזה או מקום אחר. אני רוצה שותפות תחרותית. אני רוצה להתחרות איתך, ראש בראש, אוקיי? להיפגש בשביעיות, כן. עכשיו, הדבר הזה, מהבחינה הזו, מי שנתן את זה לך, ומי שסיפק את זה, היה יצחק שמיר בית הלוי. זה היה בעצם שלושה ראשים לפני המהפך. אבל הנקודה היא, שיש פה, זה תהליך שהוא לא תהליך נינוח, הוא תהליך של מאבק, כלומר, דווקא הקרבה, דווקא הצירוף, תקרא את זה למשפחה, תקרא את זה למפלגה, תקרא את זה לכל מוקדי הכוח של חיינו, כל המסגרות החברתיות, הוא לא בהכרח, לאו דווקא בהכרח תהליך נינוח. יותר מזה אני אומר, וזה אני אסיים. אחד הדברים שאני מגלה יותר ויותר במחקר מתוך רעיונות שאנחנו עושים, זה שיש שתי שפות. בתוך הסיפור המזרחי הזה, בגלל זה אני קורא לזה מזרחיות אפורה. שפה אחת היא השפה שגופמן היה קורא לה, גופמן היה סוציולוג, אחד מגדולי הסוציולוגים במאה הקודמת, הוא היה מכנה אותה שפה של על הבימה, שזו השפה של החיבוק. אבל יש גם שפה שהיא נאמרת מאחורי הקלעים. ושם הרבה פעמים הביקורת, הזיכרונות, הכעסים יוצאים החוצה. אז מהבחינה הזאת צריך להביא בחשבון שהתהליך הזה הוא לא תהליך נינוח. הוא לא מיד אתה סוגר פערים על בסיס של נישואים כאלה ואחרים, אלא יש זיכרון, יש דברים שנותרים, תוססים מאוד ומחזיקים עדיין בעצם את השסע הדתי, האתני בחברה הישראלית. אני רוצה לשאול שאלה.
אני רוצה להיות שלם.